ישבתי עם מחבל, הוא אומר לי, תגיד, מה אתה, צבי? מה אתה? הנשק שלו מכוון אליי. אז אמרתי, למה אתה שואל מה אני? אני עיתונאי. הוא אומר לי, לא, מה אתה? בזהות שלך, אמרתי לו, אני ישראלי. הוא אומר לי, ואחרי זה, בסדר, מה אתה אחרי? מה אני אחרי ישראלי? אני עברי. הוא אומר לי, ומה אחרי? אמרתי לו, ערבי. הוא אומר לי, אבל מה אתה? אמרתי לו, למה אתה מתעקש? הוא אומר לי, אתה טיפש. ככה אמר לי. אמרתי לו, למה? הוא אומר לי, כי אני שיהרוג אותך עוד מעט, אני ארד לרחוב ואומר, הרגתי יהודי, ואתה טיפש למות עבור משהו שאתה לא. אז אולי תהיה יהודי. וואי.